בוקר טוב לכולכן, בוקר נפלא, מה שלומכן בבוקר הקיצי הזה? תודה לכל מי שמצטרפת, מי שמצטרפת בינתיים שתגיד לי שלום, ומי שתראה את ההקלטה אחר כך גם מוזמנת להגיד איך היה, מה היה. אז היום בוקר יום שני, ואנחנו נדבר על התנועה הכי מדליקה ומטריפה בריקודי הבטן, שנקראת שימי. אז שימי זה בעצם התנועה של הרעידות. היום אני רוצה בסרטון הזה להבין בדיוק איך אנחנו עושות את הרעידות האלה, ואפילו נשים שיר ונרקוד איתן קצת. ושוב אני אומרת תודה לכל מי שהצטרפה לקבוצה, לכל הבנות החדשות. מוזמנות תמיד, מי שנמצאת להגיד שלום, אהלן, מוזמנות גם להזמין חברות שלכן שאוהבות ריקודי בטן, או שזה חלום שלהם לרקוד ריקודי בטן, ואתן חושבות שהן גם ייהנו מכל התכנים שבקבוצה, אז אתן מוזמנות. אנחנו, יש לי עוד כמה הפתעות בשבילכם לדבר בהמשך, אבל יאללה, בואו נתחיל. רגע, בואו, רגע אחד, נזמין לנו טיפון את כמה חברים, לקבוצה, מעולה, אחלה. אני רק מזמינה פה כמה אנשים בינתיים, שיהיה לנו בזמן השידור. טוב, ובכל מקרה אנחנו יכולות באמת כבר להתחיל. אז קדימה, התנועה של השימי, אלן איריס, בוקר טוב, איזה כיף, בוקר טוב מוטי קרמן, איזה כיף שהצטרפתם. אז התנועה של בוקר טוב, אהלן מותק, אהלן איריס. אוקיי, אז בעצם מה זה התנועה של השימי? אני טיפה הולכת לאחורה. התנועה של השימי זה שקשוק הגן. השימי הקלאסי, המסורתי שלנו, זה בעצם אני לוקחת את האגן ואני מזיזה אותו לצדדים. אני כמובן צריכה טיפה לשבת, יש לי את כל העמידת מוצא ואיך שצריך לעמוד ואת כל הדברים במדריך. מי שעוד לא צפתה במדריך של הריקודי בטן מוזמנת לעשות את זה לגמרי בחינם. רק שנייה, אני עוד טיפונת אוריד את זה למטה שתראו את זה כמו שצריך. מעולה. אז התנועה של השימי הקלאסי זה תנועה שמתחילה מניעות הגן. ניעות הגן זה התנועה הכי הכי בסיסית שיש לי בריקודי הבטן. כאשר אני לוקחת את האגן הצידה ולמעלה וגם את הצד השני. מצד לצד, מצד לצד, מעולה. פשוט להניע את האגן לצדדים. עכשיו, כשאני מניעה את האגן, זה לא רק הצידה, כמו שאנחנו לפעמים חושבות שצריך, זה גם למעלה. זה הצידה ולמעלה, הצידה ולמעלה, טק, טק, טק. קדימה, תתרגלו איתי, מי שמתרגלת איתי בינתיים להגיד לי, את זה אני אתן פה עוד איזו קשירה קטנה שתוכלו ככה לראות. ועוד מצד לצד, להמשיך למעלה, מעולה, עוד עוד עוד. ועכשיו כשאני בטוחה כבר בתנועה הזאת של עניות הגן, ואני בוודא שאני לא מזיזה את כל הגוף, אלא ממש רק את האגן, אני מתחילה טיפה להגביר קצב. טק, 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 טק. טיפה, טיפה להגביר קצב באגן. עוד, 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 עוד לשקשק. עוד לשקשק, עוד, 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 עוד. ועוד אני מגבירה קצב. שימו לב, לפעמים כשמגבירים קצב, אז לפעמים התנועה קצת נהיית לי כזו, שזה כמו טוויסטים, אז לא. לדמיין שיש לי קיר מפה וקיר מפה, ואני רק משקשקת את האגן לצדדים. לשקשק, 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 עוד, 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 מעולה. אם אתם מרגישים, אם אתן מרגישות שהיריחיים הפנימיות שלכם נותנות נשיקה אחת לשנייה, זה בסדר. אין עם זה שום בעיה. אז להמשיך עוד לשקשק, לשקשק, לשקשק. ואם היה לי פה מטבעות, יש לי היום פרחים, אבל אם היה לי מטבעות, הייתי משמעות את הניגון הזה של המטבעות, את הרשרוש. אז זה התנועה של השימי. מעולה. עכשיו, את התנועה הזאת, אני יכולה להוסיף לה העברות משקל. העברות משקל זה ממש רק שאני מעבירה משקל מקצה לקצה, אני אלך טיפה אחורה שתראו אותי, אלה העברות משקל. ולהם אני יכולה להוסיף את השימי. מצד לצד. אני ממש עושה מה שעשיתי קודם, רק את הנענוע לצדדים, אוקיי? ומצד לצד, מצד לצד. תראו לי שעכשיו טיפה פתחתי פיסוק כדי להקל עליי, אבל כשאני עושה את השימי במקום, תישארו כל הזמן עם רגליים צמודות. כל הזמן עם רגליים צמודות, צמודות, צמודות. ועוד להמשיך לשקשק, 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 מעולה. ידיים לצדדים, לחייך, לנשום, לשרוף קלוריות לקראת הים, מעולה. אז זה בעצם השימי שלי. התנועה השנייה שנעשה, רגע, אני לא מבינתי פה קצת אור, אוקיי. התנועה הבאה שאנחנו נעשה, נגיד פה, זה גם שימי,
אבל זה שימי שיבוא מהברכיים. היי אנה שהצטרף, בוקר טוב. עכשיו, התנועה הזאת היא לא תבוא מצידי האגן כמו שרציתי קודם, זה השימי הקלאסי, זה השימי שאנחנו נעשה ברוב המקומות, התנועה הזאת תבוא מהברכיים. טק, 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 טק. ברכיים באות קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. אוקיי? זה היה השימי הקודם, הצדדים. ועכשיו אני עושה שימי של ברכיים קדימה ואחורה. אוקיי? טק, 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 טק. עכשיו, אל תתבלבלו ותחשבו שאתם במכון כושר, זה לא זה. אני הולכת אחורה, זה לא התנועה הזו. זה להניח את הברכיים ורק להמשיך לתקתק אותם לאחור. עכשיו, ברגע שאני מתקתקת את הברכיים, גם כל הגוף יוך. בעצם הרצועה אחת, גם כל הגוף זז. אז אני ממשיכה לשקשק, לנער, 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 וזה השני השני. תראו את ההבדל, זה הראשון שדיברנו עליו, וזה השני. זה הראשון, אתם רואות את ההבדלים? וזה השני. אוקיי? זה הראשון, זה השני, אוקיי? אני יכולה לעשות אותו מצד לצד, זה עם הברכיים, וזה מצד לצד. אתן רואות את ההבדלים? מי שרואה שתגיד לי שכן, רק שאני יודע שאני יכולה להמשיך. מי על הקו שתגיד שכן, בוקר טוב, איזה כיף, מהמם. אז עכשיו, רגע אני רק אקח לשלוף מים, אז עכשיו אנחנו נשלב את זה בעצם עם מוזיקה. ניקח את השימי, היי להבה, בוקר טוב. הבנתי מצוגה השימי, עכשיו אנחנו ניקח בדיוק את זה. ונרקוד את זה עם מוזיקה ונראה את ההבדלים. אם יש לכם שאלות, אתן יכולות תוך כדי לשאול אותי, ואני אשמח לענות. אז קדימה. אוקיי, אז אנחנו במקום. עוד ללכת, וללכת, ואחורה. אופ, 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 אופ. עוד להמשיך. עוד עוד. אני קצת מטיילת עם האגן. המקום עוד לשקשק, מי שרוצה מוסיפה גם
זה היה באמת לא פשוט, שימי זה תנועה, אמנם היא נראית פשוטה וכיפית, אבל כן, היא גורמת להזיע, וזו תנועה ששורפת, וזו תנועה מהממת. אז בעצם דיברנו על שני סוגי שימי, אחד הקלאסי, שעושים אותו מניעות אגן הצדדים, אחד טיפה יותר מודרני, שהוא לא פחות יפה, אבל אם יש לך כאבי ברכיים, תשתדלי לא לעשות אותו, תעשי את הראשון, שאותו אני עושה עם הברכיים קדימה ואחורה, תנסו אותו, תנסו את השני, תראו מה מתאים לכם, מה יושב עליכם יותר יפה. כן, זה כמו בגד, מה יושב עליכם יותר יפה. על מישהו שיושב משהו אחד יותר יפה, לאו דווקא בטוח שהוא יושב גם על השנייה, ולהפך. תתרגלו, תראו מה עובד לכם, מה נעים לכם. אני אשמח לשמוע תגובות, את השיעור היום למשל עשיתי, כי כתבתם לי שאתן שתי בנות כתבו לי שהן רוצות ללמוד על שימי, אז הקדשתי את השיעור הזה לשימי. את שידור עליי ובא, תכתבו לי על מה אתן רוצות שאני אדבר בשמחה ושמחה ושמחה. חוץ מזה, בימים הקרובים אני מכינה לכם מתנה, הפתעה קטנה, אז תתכוננו, ושיהיה לכם אחלה אחלה יום. נשיקות, אני הייתי מורן טנצון, וכמובן שנתראה בסרטונים הבאים. תכתבי לי למטה איך עבר לך תרגול, אוקיי? שאני אדע. צ'או!